במסירות זה קר. מה החבר עושה? כמו יוגב מהטייסת? לא, מהטרפת. אני רפי טרפת. רפי מה? נזמר שמחות, בריתות, בר מצוות, ועדים, הילולות, חתונות. צרבת, אתה מופיע גם בהלוויות? כי מתחשק למות. מאיפה היא מגרילה אותו? שלום לכולם, אני רוצה להקדיש שיר לחתן האהוב שלי, רפי. נוצרי חטאת גדל אביתו למעלה, יש את רפי, יש את הרפת. אז כולם יפה. עכשיו בלוטו 28 מיליון שקלים, ובלדה בלוטו 56 מיליון שקלים. תחילו למספרים, נסדר לכם את החיים.